אנו ותיקי סיירת גולני מזמינים את לוחמי הסיירת ובני משפחותיהם לטקס 50 שנה למבצע נוקב. האירוע יתקיים ביום ג' 13/3/2012 בשעה 12 לטקס צבאי בהשתתפות המשפחות השכולות, לוחמי הסיירת ומשפחותיהם באתר נוקב. לאחר הטקס נעבור למלון כינר בגליל הנמצא כ7 קילומטר צפונית לאתר. שם נתכבד בארוחת צהריים ונצפה בתערוכת תמונות מהמבצע ותקופתו. לאחר מכן נתכנס באולם האירועים לאירוע מרכזי שיכלול ברכות, מצגת ושירה בציבור. האירוע יתקיים בחסות ארגון נכי צה"ל, עמותת הנמר המעופף וחטיבת גולני. נשמח להשתתפותכם. פרטים נוספים באתר עמותת הנמר.